האם חשבת ללכת למרוץ למיליון עם מישהי אחרת שהיא לא נטע? לא, אני בכלל לא רציתי ללכת למרוץ למיליון. תשובה צ'ק. נטע, אני לא ידעתי על המרוץ למיליון. לא. שמע ישראל. האם את שמחה שהלכת למרוץ למיליון עם עומר? כן, חד משמעית. הלוואי והיא דוברת אמת, אני מתחנן אליך, יופי. האם חשבת אולי ללכת עם מישהו אחר למרוץ למיליון? חד משמעית לא. בטוחה? בטוחה במיליון אחוז. הלו. שבי אולי עוד פעם? לא, אין סיכוי שהייתי הולכת עם מישהו אחר, כי אף אחד לא היה יכול לסבול אותי. אמת. יאללה. האם את חושבת שיש זוג יותר טוב מכם במרוץ למיליון, ותעני לי רק בכן ולא? כן. אמת? שי ושני? מה איתם? תגידי לי כן או לא, אני מנסה להבין. אמרתי שיש זוג יותר טוב מאיתנו? כן, אז מי הזוג שיותר טוב? וגם דברת אמת, זה הביזיון. עד בירדן, יותר טובות מכם? לא, כי יש לי תומר. וגבר זה תמיד יותר קל כשיש גבר, הוא עושה יותר מטלות. היא דוברת אמת? לא. אז הן יותר טובות? זה מה שאני חושבת? תמיד אני חושבת שכולם יותר טובים איתי ממנו. מיכל ורותי, יותר טובות מאיתנו? זה לא. ושי ושני, לא ענית לי. לא נעים לי, כי כאילו, אני לא יודעת מה אני חושבת. כן או לא, דחי לק. לא, לא, כי גם אני ואומר טובים. הם באותו קטגוריה, כפרה, בן ובת, אז זה סבבה. מה אתה אומר, היא דוברת אמת? לא, היא גם, היא לא הייתה צריכה לענות, רק עד שהיא ענתה, כבר אפשר להבין שחושבת שהם יותר טובים. בסדר. פוליגרף לא משקר. האם פעם חיטטת לאח שלך בפלאפון? כן. לגמרי. האם חיפשת את השם שלך כדי לראות מה הוא כתב עלייך בהודעות? גזמת, אני עושה את זה את כל האחים בטלפון. האם רצית אי פעם לצאת עם אחד החברים של עומר? גם לא. אין מצב, כפר עליך, הם היו כל כך חבורה של יצורים. לא, למה? יש לי כמה חברים שלא היה אכפת לי. אחד, אחד, שתיים, לא היה אכפת לי. האם פעם הלשנת על אח שלך להורים? כן. בטח שהיא שינה. לגמרי. כפרגון אני אומר. ברור. על שנות רעות, אבל בסדר. אל תהיה שקרן, תכף אני מחכה שיעברו לשאלות שלך לראות. או, אני מתה שיפתחו. בואי נדבר על הזוגיות שאת נמצאת בה. אוקיי. האם את אוהבת אותו? חד משמעית, כן. אמת? חושבת על חתונה איתו? כן. טוב, נו, אמת. ברור שהאמת, חיים שלי, אין לי שום... לא משכנע, המכשיר לא השתכנע. מה, גם אותי מחברים? מה זה מחברים? אותך ואותך גם מחשמלים על הדרך. תעזור לי בשאלות. האם אי פעם לקחת קמפיין רק בגלל הכסף? כן. לאחותך קוראים נטע. כן. האם היא אחות אהובה עליך? כן. רוצה לנסות תשובה אחרת? לא. אלם שלו, שאלי אותו עם גברי הוא האהוב עליו. לא, שאלנו על החיות, איך קוראים לאחות השנייה? תותי ומור. האם, רגע, האם נטע היא האחות האהובה עליך מבין תותי, מור ונטע? כן. שקר. איזה אכזבת! אני לא יודע! וואלה, אני לא יודע, אני אוהב את כולם באותו מידה. אני בהם של החיים שלי ואני נשבעת לך... רגע, אבל רציתי לפרגן לך, רגע! איזה לפרגן, יצאת שקרן. רגע, אפשר רגע לתקן. האם חשבת ללכת למרוץ למיליון עם מישהי אחרת שהיא לא נטע? לא, אני בכלל לא רציתי ללכת למרוץ למיליון. תשובה צ'קר. נטע, אני לא ידעתי על המרוץ למיליון! זה לא יכול להיות. אני לא ידעתי על המרוץ המיליון אם לא נטע. את אמרת לי לבוא איתך. את לא זוכרת את הסיפור? תמשיך, אני בהלם. אני אומר לך שזה טעות. יאללה, בוא נמשיך את השאלות. אל תהיה הפכי לאויבת שלי. סבבה, אנחנו נדבר על זה בחוץ. האם נטע היא האחות הבעייתית? כן. אמת. האם פעם היה בא לך על אחת החברות של נטע? כן. הבחור לגמרי אמין, התשובה הזו מלמדת שהוא אמין מאוד. נטע, יש לך חשדות? כולם ידעו, אני לא מסתיר. רגע, אתה רווק עכשיו? לא. האם אתה בזוגיות? דקה, הוא דובר אמת? שאלי אותו. האם אתה בזוגיות? כן. אמת? האם אתה אוהב אותה? כן. אמת. די, איזה יופי שאתה דובר אמת. נו מה, לא אדבור אמת. האם אתה חושב על חתונה איתה? כן.
אל תעלי את זה. לא, נראה ששניכם לא עכשיו הכי בנויים לך תמונה לפי המכונה. אלא, אני רוצה, אני צריכה להתבגר יותר, אבל לא אומר, הוא כן יכול. האם אתה אוהב את בן הזוג של נטע? כן. אין עליי. הוא החיים, גרי. אתה מדליק את אמא עליי לפעמים? לא. שקרן. ידעתי, אבל אני ידעתי. חברי אותה למכונה, אני עכשיו יראה לה מה זה. אתה אמרה, אני ידעתי. אני אגיד? נטע, זה הזמן לסגור חשבונות. די, די, די. תגיד, מה אתה רוצה להגיד? תסתור. אם היא לא אוכלת הרבה. שקר. לא מאמין לך. אולי דברים קצת רציניים יותר שאתה מדליק את זה? אין דברים רציניים יותר, את לא גרה בבית. מי אכפת? כאילו... טוב, אז רגע, נסיים בטוב. נתקי אותי, נתקי אותי. האם אתה אוהב את נטע? בטח, שקר. אמת. יאו! התור שלי היה שקר, המחשב היה קורס פה מהבלאגן שהיה פה בחדר.